המרוץ למיליון. בתור הזוכה של המרוץ למיליון אני הולכת לחשוף לכם את כל האמת. אז הטיפ הראשון הוא קודם כל לבחור את הפרטנר שלכם כמו שצריך. לקחת קודם כל מישהו שאתם סומכים עליו בעיניים עצומות, שכיף לכם איתו בכל מקום, בכל חוויה, גם אם יש ריבים, טוב שישעמם לכם, צריך שיהיה אקשן. הם רוצים שיהיה ריאליטי, בשביל שיהיה תוכנית צריך רייטינג. שיהיה אווירה ביניכם. הטיפ השני זה פשוט להיות אותנטיים, להיות אתם. אני ואן פשוט הגענו, לא ציפינו לכלום, אני הייתי אחרי פרידה, בכלל לא התייחסתי למצלמה, לא עניין אותי, הייתי ממש בסערת רגשות. רבנו באודישן, אמרתי לה, תשמעי, יצאנו, אמרתי לה, אין סיכוי שאנחנו מתקבלים. ובסוף תראו מה יצא מזה, אין חוויה מטורפת כזאת, 13 מדינות, עזרנו גם עם הכסף. הטיפ השלישי זה פשוט ללכת בביטחון. כשאתם מגיעים לאודישן ואתם נמצאים מול המלהק, לא משנה מה, פשוט לא לחשוב על מה שאתם הולכים להגיד, לא לסנן דברים בראש, לא להגיד טוב, אני לא אגיד את זה, אני כן אגיד. תהיו אתם כבן אדם, כי בסוף להקים רואים מלא אנשים. אז הם מבינים כבר מי עושה חרטות ומי לא, פשוט תבואו, תשפכו מה שיש לכם על הלב, לא לפחד ולא להתבייש משום דבר. הטיפ הרביעי זה לא להתנהל מלחץ. מלא כותבים לי שהם כבר נרשמו לפני איזה חודש ולא חוזרים אליהם, לא לפחד, יכולים גם לחזור אליך אחרי חודשיים. ולאן בכלל אמרתי התשמעים, לא חוזרים אלינו, הם לא רוצים אותנו במרוץ למיליון, היינו בסתם אודישן כזה מצולם ששלחנו להם, לא חזרו אלינו. זה לא אומר כלום, קחו את הזמן, תהיו רגועים, הם בודקים באמת כל זוג וזוג, ואם אתם תהיו מעניינים מספיק אז ישאירו אתכם בפנים. ותזכרו שאין בית כמו קשת, באמת ערוץ 12 וקשת דואגים לכולם. אין זוג אחד שמפספסו, באמת הם משקיעים פה הרבה בהפקה הזאת, הם רוצים לבחור את הזוגות הכי טובים שיש. הטיפ החמישי והוא הכי חשוב, תזכרו, פשוט תבואו לחוויה. תלכו, תעשו את האודישנים, תעברו תהליכים, מלהקים יאהבו אתכם, אתם תרוצו עם זה. ואם לא, אז גם הייתם באודישן, זה חוויה לגמרי. קחו את הכל בכלילות. מאמינה שמה שלכם. אז זהו, אני שרופה עליכם. אם יש לכם עוד מלא שאלות שאני לא עניתי עליהם, תכתבו לי פה למטה בתגובות. אני אוהבת אתכם, גם באינסטגרם אתם יכולים לכתוב לי, אני תמיד עונה. כל שאלה שאתם צריכים, כל עזרה לגבי המרוץ, אני פה זמינה לכם.